היי לכם, רציתי לדבר איתכם היום על תרגילי בטן ואיך עושים אותם באופן נכון. אז בעצם יש לנו את התרגיל בטן הזה שהוא מאוד מאוד פשוט ויש לו 3 עקרונות. העיקרון הראשון זה עיקרון של נשימה. אני לוקחת אוויר מהאף ומוציאה את הבטן החוצה. בהוצאת האוויר מהפה אני אוספת את הבטן פנימה ולמעלה. שוב, אני לוקחת אוויר מהאף, מוציאה אוויר מהפה, כל האוויר מתרוקן ואני אוספת את הבטן. מצוין. אז יש לנו פה את העיקרון השני שזה אסיפה של בטן, ואז כאשר אני אוספת את הבטן, פנימה ולמעלה, אני עולה עם הראש, ואז הבטן שלי אסופה. הבטן שלי כבר בטונוס שרירי והיא עובדת עמוק יותר. הדבר השלישי זה אגן. אוקיי? האגן צריך להיות ניטרלי. זאת אומרת שיש קצת קשת בגב התחתון, כי אם נגלגל את האגן, אז בעצם זה יגרע קצת מהעבודה של שרירי הבטן. אגן ניטרלי, אני לוקחת אוויר, בהוצאת האוויר אוספת את הבטן ועולה בחזרה. יורדת, שוב לוקחת אוויר, בהוצאת האוויר עולה ויורדת. עד כאן להיום, ואם אתם רוצים לדבר איתי ולקבוע איתי שיעור ניסיון, אתם מוזמנים. המספר נמצא למטה. ביי, להתראות.